ביחס לקריסה הצפויה לכלכלה ולחברה הישראלית, אם יחלשו ויתפוררו בית המשפט, שומרי הסף, הנורמות, הערכים והדבק שמחבר אותנו. נתניהו, כמו ששמענו הערב מאלון, הוא כבר היום פרסונה נון גרטה בבית הלבן. אבל אם חוקי ההפיכה יתקדמו, ישראל, ישראלים והחברות הישראליות יהיו מוקצות בארצות הברית. הנזק יהיה עצום. חלק מהמוסדות הדמוקרטיים שלנו כבר מתחילים לקרוס. ערוץ 14, שזכה להטבות רגולטוריות מממשלת נתניהו,